תותחן מגיע, מצודד את התותח, שם על המטרה, וממש שניות לפני הירי מזהים שהילדה מתחילה לטפס. התיעוד הזה שמתפרסם היום מגיע מהדקות הראשונות למבצע עלות השחר. מצלמות התצפית כבר מכוונות לעמדות של הג'יהאד, רב סרן ב' והלוחמים מפלוגה א' מתכוננים לטעון את האמל"ח, ואז דמות חריגה נקלטת. התחושה שעוברת בבטן זה... אנחנו מבינים את החשיבות בהשמדת המטרה, ומה היא מאפשרת לאויב, ומה היא תוכל לאפשר לנו מבחינת חופש פעולה. ופתאום כשאתה רואה את הדבר הזה, אתה אומר, אוקיי, עצור. בצהל תכננו היטב את מכת האש הראשונה, שתמנע מפעילי גאפ לפגוע באזרחים וחיילים רבים. פחות או יותר ביום ראשון סגרו פה את הכבישים, הבנו שיש התראה של ירי צליפה וירי מונטט. עלינו לכלים, כל אחד לקח איתו את הציוד האישי שלו, עזבנו את המוצבים, ובעצם נסענו לקו החזית. גם חטיבה 7 לקחה בחלק. אנשיה נמצאים בגזרה כבר 5 חודשים ומחכים לפקודת האש, שהגיעה ביום שישי אחר הצהריים. אז המפקד נותן פקודה לצוות, תותחן השמד, תותחן מגיע, מצודד את התותח, שם על המטרה. המפקד נותן פקודת חדל, צוות חודל, והוא עולה מול המגד ונותן לו דיווח שהוא מזהה את הבלתי מעורבים, בהבנה שלמה שבאמת אל מול המשימה והערכיות וזה שיש שם את הילדה, ברור לנו שלא צריך להתבצע. 55 שעות לקחו למערכה הזו להסתיים בהפסקת אש. חלק מהתקיפות במבצע, כמו זו שנחשפה היום, נדחו בעקבות הימצאות בלתי מעורבים, שנקלטו דרך התצפיות, או לפעמים אף דרך עינית הטייס. כרגע יש בן אדם בתוך ה-60 מטר. אנחנו בחדל. חדל קיבלנו. התרבות הזאת של היום, של הלא לצאת פרייר, אז הם שמים אותה בצד, מגיעים ונותנים מעצמם, ומייצגים פה שנייה את ישראל היפה, עם השליחות, עם הרצון לתרום, עם הרצון להגן, בהבנה מלאה שעכשיו תורי.